אז בעבודה הקודמת שהצגתי בהתחלה על התסחיף רעתי היה קשר לינארי. בעבודה הנוכחית היו 240 חולים עם סך הכל 11 חולים באוכלוסייה עם הפרובדור השמאלי קטן. לא היה קשר מובהק כשבדקנו את זה כמשתנה continuous בעצם. אני מניח שזה בעקבות גם אוכלוסייה קטנה בעצם, וגם אוכלוסייה שהיא יחסית הטרוגנית, שדרוש מדגם גדול יותר על מנת לענות על השאלה הזו. החולים שאני הצגתי זה כל החולים, למעשה רוב החולים של הקבוצה הזו. היו סך הכל 11 חולים בקבוצה הזו. לא מצאנו את כל הסיבות לפרוזדור השמאלי הקטן, אבל אם היינו מוצאים מהקבוצה הזו את החולים האלו, היינו נשארים עם 3 חולים, שזה לא היה מספיק של העבודה הזו הנוכחית. שוב, דרושות עבודות עם אוכלוסייה יותר גדולה. במקרה הזה, אם מסתכלים על האתיולוגיות של הפרוזדור השמאלי קטן, אז לאחוז משמעותי יותר מחצי מהם היה דהידרציה קשה, לפי האקו. כלומר שהיחס כנראה שלא היה תורם במקרה שלהם. במקרים כמו יתר לחץ דם רעתי, תסחיף רעתי או אי ספיקה ימנית, אז יש לזה באמת משמעות. כן, הנתונים שהצגתי, אני לא הצגתי את היוניבריאט, מפאת חוסר, זה הנתונים שהצגתי הם מולטיבריאט. גם ביוניבריאט, ה-VSLA, הפרוזדור השמאלי הקטן, ניבא תמותה, וגם לאחר תקנון, כבר משתנה.